אוקיי? שם הריקוד הללויה. יש עוד ריקודים שנקראים הללויה, אבל זה שיר שונה לגמרי. הקצב הוא קצב ולס. אנחנו במעגל עם הפנים לכיוון ההתקדמות, מתחילים ברגל ימין. אחת נקודה, שתיים נקודה, חצי סיבוב, שלוש. ממשיכים לאחור ולאחור, ואחורה וקדימה, שלוש. כתף ימין בחוץ. משקל, סיבוב אל תוך המעגל, נכנסים בימין שלוש, שמאל ושמאל ושמאל. אנחנו עם כתף שמאל באלכסון למרכז המעגל, במקום. משקל ימינה, משקל שמאלה. מסתובבים החוצה שלוש, צעדה תימנית לאחור ומההתחלה. אחת נקודה, שתיים נקודה, חצי סיבוב, שלוש. נסיגה, לאחור, לאחור, שתיים, שלוש. כתף ימין בחוץ, סיבוב למרכז, שלוש. בימין, פנימה, שלוש. שמאל ולפנים ועצור, ידיים, ימינה ושמאלה, סיבוב, שתיים, שלוש, וצעדה תימנית בשמאל. חלק שני, מסתובבים ימינה על קו המעגל. סיבוב, ימינה, שלוש, סיכול, חילוף, שלוש, ארבע. סיכול וסיכול, ושמאלה, שתיים, שלוש. פנינו כתף ימין שוב בחוץ. ימין ושמאל, חצי, סיבוב, וכתף שמאל בחוץ, שמאל. וימין ושמאלה, שתיים, שלוש. והריקוד מתחיל מההתחלה. כשבפעם השנייה, החלק הראשון יחזור פעם אחת, והסיבוב, הפזמון, החלק השני, יחזור פעמיים. ולסיום, אנחנו פשוט פותחים וסוגרים, ועצור. הללויה. יברכו השמיים שברכו את הארץ שקיבלה ונתנה מפריה. הללויה, הללויה. יברכו הידיים שקידשו את הארץ שגמלה ונתנה מפריה. הללויה, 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 שגידשו את הארץ שגמלה ונתנה מפריה. הללויה, הללויה. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.